תודה. רגע, הביאו לי כוס מים. תודה רבה, גיאלה. תודה. אני ביום השני של יסודות, אז המוח שלי, אין מוח. טוב שכך. היי, רונית, איזה כיף שהצטרפת. אז רונית וענת, שלום. שומעים אותי כולם? מעולה. אז בעצם בחרתי, והצטרפו אליי המאסטריות שנמצאות כאן איתי כאן, לחשוף את הקהל לכלי קסום, שגם לי לקח זמן להקל אותו, לקלוט עד כמה יש בו קסם, עד כמה הוא באמת משנה חיים. והכלי הזה נקרא מפת הדרכים, 9 מילים ו9 שאלות, לתמרן את המיינד שלכם בעדכם. אז לפני שאנחנו מתחילות, אני רוצה לדבר על המילה תמרון. הרבה אנשים אמרו לי, צריכה להחליף את השם של זה, מה? למה אני צריך לתמרן את המיינד שלי? אז חברים יקרים, מי שמתנגד לתמרון, אני מגלה לכם סוד, המיינד שלכם מתמרן אתכם כל הזמן. אז אם תסכימו להשיב לו באותה המטבע ולתמרן אותו בעדכן, אז הדברים יעבדו עבורכם בצורה הרבה הרבה יותר טובה. עכשיו, הכלי הזה מבוסס על מה שנקרא ריבוע קסם, שעליו כל הפילוסופיה הסינית נשענת, עם הריבוע הזה שבעצם משקף כיוונים צפון, דרום, מזרח, מערב. אני בניתי בתים, באמת בתים מושכי שפע במשך 20 שנה. הנה אור הגיע לנו. מה העניינים אור? אתמול היה לנו תהליך מאוד מאוד יפה איתך. כן, ביי. איך את היום עם הבחירה הזאת עם הנושא של השותפות? בסדר גמור. קל לך יותר? כן. מעולה, אז אני שמחה שאת כאן. שלום לאיילת, איזה כיף. כן, תחזירי לנו את התמונה, וגם איילת נשמח, ושחף, אם אפשר להיות, לראות את, כאילו, את הפנים, ולא תמונה קפואה, אני ממש אודה לך. זה נורא נחמד לדבר עם אנשים, כולנו, זה מה שהיה חסר בתקופה הזאת, לראות ולהרגיש אנשים. אז בקיצור, הכלי הזה נשען על ריבוע שאני כבר עובדת איתו 20 שנה, ועשיתי 5,000 שנה. בואו שימו את עצמכם על מיוט, וכשתרצו לשאול שאלות, אז אתם מורידות את המיוט, ואז פשוט שההקלטה שלנו תהיה נקייה. אז ריבוע הקסם הזה הופיע לי, זה ממש ככה בחלום, ביוני, ביום שבת, חלום ער, שבו ראיתי את ריבוע הקסם שאני מכירה אותו, אבל הפעם הוא לא הגיע לי עם אלמנטים או עם מספרים וצבעים בלבד, זה הגיע עם מילים ועם 9 שאלות, אוקיי? ואני זוכרת שכשקיבלתי את זה, כאילו התעוררתי, רשמתי, רשמתי, רשמתי במשך שעתיים את כל מה שקיבלתי, ואז אני מסתכלת על זה ואני אומרת לי, מה זה? מה אני הולכת לעשות עם זה? מה אתה מבקש ממני לעשות עם זה בכלל? שלום לעירית, איזה כיף שאת מצטרפת אלינו. אז גם לי לקח זמן להקל את הכלי הזה, וגם להיות שאלה, איך אני עושה אותו בצורה שתהיה קלה ונגישה לאנשים, ולמזלי, יש לי גרפיקאית נהדרת, שפשוט תיארתי לה מה אני רואה בוויז'ן שלי, והיא הצליחה להעביר את זה לגרפיקה נורא נורא יפה, ובעצם מה שאתם, אנחנו בערכה הזאת, צד אחד של הקלף זה התקשור שקיבלתי, על מה המשמעות של המספר והמילה, שבעצם זה לא כל כך חדש לי, כי אני מתעסקת בזה כבר 20 שנה, אבל פתאום הכל כאילו התחבר ביחד, ומאחורי כל קלף יש שאלה, אוקיי? אז בסשן היום אני לא מסבירה את הקלפים, זה אם תרצו, ברגע שהמוצר הזה יפה אל האור, אז כל אחד יוכל ללמוד, להתאמן עם הדבר הזה לבד, ולעשות את הדבר הזה עבורכם וגם עבור אחרים. בזומים שלנו אנחנו פשוט, אני וכל אלה שלמדו את זה אצלי, מוכנים להיות תרומה כדי להראות לכם איזה קסם יש בכלי הזה, אוקיי? עכשיו, בשביל שאני אוכל לעזור לכם, ביקשתי לדעת אם יש איזושהי בחירה שאתם מתלבטים בגינה, אוקיי? עכשיו, גם אם אני אעבוד עם אחת מכם ולא עם כל אחד באופן נפרד, כל אחת תוכל לעשות את זה על הבחירה שלה. אז אני צריכה מתנדבת, דוגמנית, או דוגמן, כרגע זה בנות, שלום לילד ולעירית, אני מאוד מאוד אשמח לראות את הפנים שלכם, וגם חן, את כל הזמן נעלמת לנו. אז האם יש מישהי שיש לה שאלה? שהיא הייתה רוצה...
הנה, גם אורית לא הצטרפה אלינו, איזה כיף. לא? לא רוצה את חיבוק של טאטה? אם אין מתנדבים, אני אשמח. אז אני אתן להם עוד כמה דקות. שלום לאורית, מה את אומר? שמתי אותך במיוט כי יש הרבה רעש, אני שמחה שאת כאן. מאיפה עוד אני שומעת רעש? רק שנייה, אוקיי. אז אנחנו בשביל להשתמש בקלפים האלה, בטכניקה הזאת של מפת הדרכים, של ריבוע הקסם, אנחנו צריכים לדעת אם יש לנו איזושהי בחירה שאנחנו מתלבטים בגינה. אוקיי? עכשיו, מאחר וליאת היא אחת מהמאסטריות שלי, אני אשמח לעזור לה, אבל אני קודם כל רוצה לדעת אם יש פה מישהי שיש לה התלבטות לקבל בחירה, ויש לנו כאן את אור, שאתמול, יחד עם רונית קורן המקסימה, שעשתה לאפשור עם הקלפים האלה, היא הגיעה לבהירות, שלא הייתה לה קודם, נכון? עם הבחירה שלה לצאת לשותפות ועצמאות עם מישהו, נכון אור? כן, כן. אז אנחנו רוצות לתת את המתנה הזאת גם לכם, והיום זה אני, היום אני המאפשרת. אז קדימה, שאלה. אני רוצה לשאול איזו שאלה, ליאת אני אתן לך, כי אני פשוט, אני בדילמה, אחרי המפגש שהיה עם אור אתמול, פתאום ככה קפצה לי שאלה, אבל אני עוקבת אחרי הלייבים האלה כבר שבוע ימים, ואני שואלת את עצמי כלילות וכל הדברים האלה. וזה מוזר כי אני, תכף אני אשאל את השאלה, ואני לא מצאתי שיש לי כלילות ב-100%. יש דבר כזה? לא. זה מצחיק כי אני רוצה ואני לא רוצה, אז אני לא יודעת. שזה הקול של המים שלך, שאם תהיו מוכנה להיות ב10 שניות של השאלה, זאת המודעות שהיא האמת שלך, אוקיי? ואין אמצע, זה כמו שאת לא יכולה לנסות לקום מהכיסא. את גם לא יכולה לנסות להיות בהיריון, או שאת קמה, או שאת בהיריון. ולכן, איפה שיש את הסקפטיות הזאת של חצי-חצי, סימן שהמים שלך השתלט, את עוזבת את זה ואת משנה את הבחירה שלך. לפעמים, אני אתן לך דוגמה, שבוע שעבר עזרתי למישהי שהרבה זמן היא רוצה להפוך להיות מכון בשביל שהיא תוכל לעבוד עם קופות חולים, אבל משהו שם, כאילו המכון עשה כלילות, אבל זה לא היה שלם. ואז אמרתי, אוקיי, עזבי, בואי נדבר על המילה מכון, והמילה מכון סמצמה אותה. ואז שאלתי אותה אם יש מילה אחרת שיכולה לתאר את מה שהיא באמת הולכת לתת, בתוך שניות היא החליפה את המילה, כי מכון זה היה להוכיח, אוקיי? היא החליפה את המילה מכון בבית של ראיה, אוקיי? ומאותו הרגע שזה קיבל את השם, הבית של ראיה, משהו שם נפתח, אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאת לא מקבלת כלילות, שזה בעצם מעכשיו הרמזור האדום של החידית, את לא בוחרת שום דבר שלא יוצר לך כלילות. שלום לסגית, איזה כיף שהצטרפת. לא, זה היה ברור לי, בגלל זה שאלתי את השאלה. אני מסבירה לך, אין באמצע, אוקיי? אם יש לך באמצע, סימן שהמיינד המטורף שלך, המיינד השקרן שלך, מתערבב שם ורוצה למשוך אותך למשהו שאת כבר מכירה, ולא ליצור משהו חדש. אז אני אגיד מה זה היה, ותגידי לי, אולי תכווני אותי. אני הרבה, במיוחד בתקופת הקורונה, היה לי מספיק זמן לחשוב מה אני עושה עם עם הידע שלי בנדלן, ואיך אני לא רוצה לבנות שום קורס דיגיטלי, אבל רציתי דווקא לעשות קורס פיזי, והיות וזה בלתי אפשרי, אנחנו סיימנו עכשיו את הקורונה, ולאט לאט אפשר לעשות, ללמד אנשים איך לקנות דירה בחוכמה, לתת להם את כל הידע. ויש קורסים, ולמדתי מי הקולגות שלי, ולמדתי מי המתחרים. ואתמול, out of the blue, ולא עשיתי עם זה כלום, ואתמול פנתה לה איזו אישה אחת ששמעה אותי, ורצה להתייעץ איתי על קורס כזה. אז אמרתי לה שאני יכולה לעשות לקורס כזה, וזה לא יעלה לה כמו שמנטורים אחרים, לא שאני מורידה מערך עצמי, כי אני חושבת שאני יכולה לתת את זה בפחות שעות. ואז שאלתי את עצמי, האם זה נכון לי ללכת? אני עוצרת אותך כאן, כי עצם השאלה של נכון או לא נכון, את חוזרת למיינד הליניארי שלך. אוקיי. Okay. אין נכון או לא נכון, יש כל דבר הוא שלם, יש לו עוד שני הצדדים, כל דבר הוא מתנה. ואת צריכה לשאול את עצמך, האם המתנה הזאת של ליצור את הקורס הזה יוצרת עבורך כלילות? אז okay. קודם כל, כבר שני את השאלה שלי. וזה מעולה, כי במילה מתנה, זה עושה לי
הרבה יותר נעים, הרבה יותר קליל. כי כשאת מחפשת נכון או לא נכון, וכל האנשים שמחפשים מדויק, או שאומרים לי, עכשיו זה הזמן המדויק שלי, אוקיי? כשאת הולכת על מדויק, את בעצם בהתנגדות ללא מדויק. כשאת הולכת על נכון, מתחת לזה, מתחת לפני השטח, יש לך התנגדות, אוקיי? ללא נכון. ומה שאת יוצרת בסוף, את הלא נכון, את הלא מדויק, אוקיי? איך שאלת את השאלה, האם המתנה? אם את מוכנה להסתכל על כל דבר כשלם, כן? על הקורס הזה כעל מתנה, לא כעל... אני הולכת לעשות את התרגיל. אור כותב לי, תעשי עליה את התרגיל, זה מעניין. אוקיי. יאללה, אנחנו מתחילים, בסדר? אני רק רוצה לעדכן את אלה שהצטרפו אלינו, להדסה וסגית וכן. קודם כל, נשמח לראות את הפנים שלכם. אנחנו משתמשים בטכניקה שהיא so-called חדשה, אבל היא לא חדשה, היא חדשנית. היא משלבת ידע בין 5,000 שנה. זה לא אנחנו בעצם, זו שיטה חדשנית שבעצם משלבת ידע עתיק בין 5,000 שנה של ריבוע קסם, בדרך מסוימת, עם 9 שאלות שנפתחו עבורי עם החיבור עם Access Consciousness. אז אנחנו נעשה, בואי נתחיל עם השאלה שלך. שלום לסגית, את איתנו? עכשיו, כן. כל אחת מכם שיש לה גם בחירה, זה שאני עובדת עם עידית, זה לא אומר שאתם לא יכולים לענות לא על השאלה של עידית, אלא על השאלה שלכם, אוקיי? אז אני רוצה שתחשבו בראש על בחירה, כל אחת מכן על בחירה שאתן מתלבטות בגינה, אוקיי? ואנחנו נתחיל את ה... אנחנו נשתמש בשאלה של עידית, על הקורס לאמן אנשים, אוקיי? לבחור, לבחור בתים בצורה שתתרום להם, ולא, שוב, גם העניין של הניסוח שלך, זאת אומרת, ללמד אנשים. כשאת באה ללמד, אוקיי? את באה, אל תעלבי ממני, בסדר? אני לא נעלבת. בגישה מתנסית. כאילו אני יודעת ואתה לא. זה מקטין את האנשים והם לא ירצו לקחת את זה. בעולם הזה אין שיעורים, אנחנו לא צריכים ללמוד, לא צריכים לתקן שום דבר, אנחנו כבר חיים, אוקיי? אז את יכולה כבר לשנות את השם של הדבר הזה ולהגיד, כאילו, לחשוב איך את קוראת לקורס הזה ממקום של העצמה, אוקיי? כל הכלים שאתה צריך כדי לקנות את הדירה, דירה מושכת שפע, או דירה שהיא, לקנות את הדירה במחיר הטוב ביותר, או בהשקעה הטובה ביותר בשבילך, לא יודעת. אני קוראת לזה לקנות דירה בחוכמה. בסדר, מעולה. אז הקורס נקרא לקנות דירה בחוכמה, אוקיי? לא במקום שאת מלמדת משהו, את פה נותנת כלים והם בוחרים לקחת. גם בשיח הפנימי שלך, לשחרר את המילים האלה, אוקיי? אז, איך קראת לזה? קורס קניית דירה בחוכמה. אוקיי. תיכנסי לאנרגיה של, של הבחירה הזאת שלך, ועכשיו השאלה, האם הבחירה הזאת תיצור עבורך יותר כלילות? אמת, כן או לא? כן. רואה שזה כבר שונה ממה שאמרת בעבר? לגמרי. שמה לב את ההבדל באנרגיה שלך, אוקיי? עכשיו את מסתכלת על הקורס הזה, והשאלה השנייה, כולם, כן? כולם עוברים את הקטע של כלילות. עכשיו, אם קיבלתם לא, אז אתם לא ממשיכים את זה. למה? כי הכלילות היא בעצם מילת מפתח לאמת שלכם, כי האמת תמיד קלה. ומעכשיו, אם תסכימו להקשיב לאמת שלכם, אז יהיה לכם הרבה יותר קל, מאשר לעקוב אחרי השקרים והכובד שזה יוצר. אז עכשיו השאלה הבאה, את מסתכלת על הקורס הזה, ואת אומרת לעצמך, האם הבחירה ליצור את הקורס הזה מעצימה אותי או מצמצמת? מעצימה לגמרי. יפה. תכף אני אסביר לך למה זה יפה. הקלף השלישי, השאלה של בואי, אוקיי, אני רוצה שתיכנסי שוב לאנרגיה של הקורס, האם את בוחרת ליצור את הקורס הזה כדי להוכיח משהו? אמת? לא. האם את בוחרת בקורס הזה כדי ליצור משהו? כן. מעולה. עכשיו, למה אמרתי לך יפה? שלושת ה... תשימו לב שאנחנו מתחילים מהמספר 5, לכן אמרתי יש פה נתיב של קסם אחר, אוקיי? שלושת המילים הראשונות, כלילות, בחירה ומילה,
השלושה קלפים הראשונים בעצם עוזרים לך להגיע לוודאות עם כל בחירה, אוקיי? כבר עכשיו שימי לב איך ההרגשה שלך הפנימית עם הבחירה הזאת מגיעה ממקום של עוצמה ולא ממקום של התלבטות, אמת? כן. אוקיי, אז זה התפקיד של שלושת השאלות הראשונות, ואם הייתם קיבלתם את התשובה לא באחד מהם, לא ממשיכים הלאה, אוקיי? כי זה כבר לא האמת שלכם, כי אם אתם הולכים לעשות משהו ממקום של להוכיח אותו, אז זה סימן שאתם הולכים למיינד שלכם, הלוגי, שיודע רק לשכפל. אם אתם בוחרים בחירה שהיא ממקום של ליצור ויצירה, אתם עולים על דרך חדשה, והדרך החדשה הזאת היא דרך שאתם עוד לא יודעים מה היא, אתם רק יודעים שהיא תיצור משהו גדול יותר, ואתם מוכנים להיות את זה בלי לדעת מה זה יוצר, אוקיי? רק את האנרגיה של הדבר. עכשיו אנחנו עוברים לשלוש שאלות, שהרעיון של... עכשיו אני יודעת, כשבניתי את זה וגם לימדתי את זה בסדנה הראשונה, לא קלטתי את הדבר הזה, היום אני יודעת, ששלושת השאלות האלה מדברות על איך להטמיע את האנרגיה הזאת כאילו היא כבר שלך, אוקיי? אז השאלה הראשונה מתייחסת למילה אינסוף, ואני רוצה שתיכנסי אל החוויה הזאת של הקורס שלך, אוקיי? מי אני היום עם הקורס הזה? ואיך זה נעשה יותר טוב מזה? ותשתפי אותנו איזה חוויה זה עושה לך בגוף. המילה הראשונה שעלתה לי זה התרגשות, אני מאוד מתרגשת. יפה. אוקיי? אז עכשיו אני רוצה שתישארי עם האנרגיה של ההתרגשות הזאת, אוקיי? האנרגיה של ההתרגשות עם הקורס הזה, והשאלה הבאה מגיעה מהמילה אומץ. 10 שניות, איזה מחיר את לא מוכנה לשלם כדי שזה יתממש? אמת. שזה יגזול לי זמן מעבודה אחרת שלי. אוקיי. אז עכשיו, את מבינה, ברגע שזאת נקודת המבט, היא פה המחסום שלך שלא יאפשר לזה להתממש. אז בשביל לשחרר את זה, עידית, קודם כל את צריכה להיות מוכנה לשחרר את כל נקודות המבט שיש לך על המילה זמן, אוקיי? אוקיי. זמן אני אעדכן אותך, או אני קוראת לזה educate yourself. זמן, שעון וכסף זה המצאות אנושיות, זה לא חוק טבע. תשאלי עכשיו נשר בשמיים מה השעה, הוא יגיד לך לילה, נכון? אוקיי? זאת אומרת שזמן שעון, כן, 24 שעות האלה, 24-7, האדם המציא את זה כדי שהוא יוכל לצפות את העתיד, כן? וזה נובע מהפחד לאבד שליטה מהעתיד, אוקיי? אוקיי. את כבר יודעת את העתיד, את יודעת שהקורס הזה ייצור יותר כלילות, הוא ייצור יצירה גדולה יותר, אוקיי? ואת יודעת גם ש... שהבחירה הזאת מעצימה אותך, זאת אומרת, את כבר יודעת את העתיד שלך, אוקיי? כל המקומות של זמן והגדרה של זמן, את משתמשת בזה היום כתירוץ כדי לא להיות היצירה גדולה יותר. אז כל מה שהגדרת זמן, אוקיי? כמכשלה לקורס הזה, כי זה חייב מבחינתך לבוא משהו על חשבון משהו, זה החשיבה הליניארית שלך, האם את מוכנה עכשיו להרוס וליצור מחדש? כן. תודה, right, I'm good about talking about online shorts, boys and beyonds. עכשיו, אני משתפת אותך, לי יש 12 עסקים שרצים במקביל, כולל דירה באתונה, כולל ייעוצי פונגשווי, כולל כל הקורסים שלי, כל קורס מבחינתי זה עסק, אוקיי? אם הייתי מתייחסת לעסקים שלי כמוך, אז אין סיכוי שהייתי יכולה להרים את כל הכדורים האלה באוויר ולגרום לזה לעבוד. ואם את עוקבת אחריי בחודשיים האחרונים, את רואה שזה אפילו עובד יותר מאשר קודם, אוקיי? אז איך זה קורה? אני כל בוקר מתעוררת ואני שואלת, איזה מהעסקים שלי, אני נותנת לך את זה מתנה מתוך קורס הכסף המתקדם, איזה מהעסקים שלי מבקש ממני את האנרגיה עכשיו? זאת אומרת, איזה מהעסקים שלי, אם אני אשקיע את האנרגיה שלי בו, ייצור לי יותר? ואז אני משקיעה את האנרגיה שלי במה שהוא מבקש ממני, וכשזה מסתיים, אני שוב פעם שואלת, איזה מהעסקים שלי מבקש את האנרגיה שלי עכשיו? הבנת? כן. עכשיו יש לי שאלה אלייך, האם זה באמת מחיר שאת לא מוכנה לשלם, שזה ייקח לך את הזמן מעבודה אחרת? עכשיו אחרי שאמרת לי את המשפט הזה, בבוקר הזה כבר משנה את המצב.
תבינה? זאת אומרת שכל התירוצים שסיפרנו לעצמנו על איזה מחיר אני לא מוכנה לשלם, אם תהיו מוכנים לשחרר את המחיר הזה, אוקיי? ואיך אפשר לשחרר אותו? כל ההגדרה שהגדרתי את זה, אני מוכנה להרוס וליצור מחדש. ואם אין לכם את הכלים של אקסס, אז אני אתן לכם כלי נורא נורא יפה. בסדר? אבל אתם מבטיחים לי שאתם לא מזועזעים ממני, וגם אם כן לא אכפת לי. כשעולה לך מחיר שאת לא מוכנה לשלם, מה את עושה? זין אני לא מוכנה לשלם את זה. באתי לעשות ככה, ראית, אני מכירה. אוקיי, בטח שאני מוכנה לשלם את זה. מה, אני אתן לה זמן לעצור אותי? אוקיי? אז לי יש דרכים קצת יותר מתוחכמות להוביל את האנשים למקום שהם משחררים את זה, אבל לא צריך מתוחכם ולא צריך מורכב. פשוט להיות מוכנים לשלם את המחיר הזה ולא לעבוד על עצמכם. זה דורש כנות, אבל כמה הרבה כלילות תרגישי יש לך עכשיו, כשאת מוכנה כאילו לשחרר את הבולשיט הזה. נכון? בטח. עכשיו אני רוצה שתיכנסי לאנרגיה של החוויה הזאת, של הקורס הזה, ההתרגשות שיש לך איתו, והמוכנות שלך לשלם כל מחיר כדי שזה יצא לפועל. ועכשיו אני רוצה מבקשת שתגידי, אני אלוהים. מה עוד אפשרי? אני אלוהים ומה עוד אפשרי? ותיכנסי לאנרגיה הזאת, שאת נכנסת למרחב של הקורס הזה, פורסת את הידיים, אומרת, אני אלוהים, מה עוד אפשרי? איך זה מרגיש לך עכשיו הקורס הזה? בעתיד? בעתיד או בתוכך? כיף, כיף. אוקיי? אז שלושת השאלות האלה היו במקום של להצמיע את האנרגיה בתוכך, כי אם את לא מוכנה להיות את האנרגיה, אז את לא יכולה ליצור אותה. וזה הקטע הקסום שאנחנו לא קולטים, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר. אנחנו רק צריכים להיות מוכנים להיות האנרגיה של הדבר, ואז להוסיף לזה פעולה שתיצור את זה ותממש את זה מהר יותר. עכשיו, החלק של הפעולה נמצא בשלושת המספרים הבאים, אוקיי? עכשיו, בכל אחד מהקלפים פה יש שתי שאלות, ואני אבקש ממך כאילו להיות מאוד מאוד כנה כאן, בסדר? הן כאילו נראות דומות, אבל הן לא דומות. הן מוציאות מהקישקס את הבולשיט שלך, בסדר? אז אני רוצה שתסתכלי על הקורס הזה שלך כעל מתנה, כמו שדיברנו על זה קודם, אין טוב ואין רע, אלא מתנה, אוקיי? ועכשיו תהי השאלה, איזה מתנה עם הקורס הזה את לא מוכנה לקבל מעצמך ומאחרים היום? איזה מתנה את לא מוכנה לקבל מהקורס הזה לעצמך ומאחרים? אמת. הערכה. הערכה. עכשיו שימו לב, כשאני אומרת את המילה אמת, המים שלכם לא יכול לשקר. אמת זה אנרגיה, מרחב ותודעה. זאת אומרת, שימי לב, את בונה את הקורס הזה, כי את יודעת שהידע שלך יכול להיות תרומה גדולה לאנשים לקצר להם את הדרך. אוקיי? עכשיו כשאת לא מוכנה לקבל על זה הערכה, איך הם יקנו את זה ממך, אם את לא מעריכה את עצמך? אז כל מה שהגדרת הערכה שהוא לא, שלא נותן לך, לא מאפשר לך לראות את התרומה שאת כבר, האם את מוכנה עכשיו להרוס מליצור מחדש? כן. תודה רבה, אתם מגודי בית פוקנפוד, אונליין שורץ בויז מיון. זו המילה תרומה, היא בעיניי מפתח הקסם לחיים של מציאות מעבר למציאות הזאת, אוקיי? כי במילה תרומה יש כבר, אוקיי? יש כבר מסתתרת המילה תמורה. כן. זאת אומרת, אני אאמן אותך להיות תרומה, כי את חושבת שאת הולכת לתת משהו, אבל בזה שאת מוכנה להיות תרומה, את בעצם מוכנה לקבל תמורה גדולה יותר מהעולם. זה הכל. כל הקושי שלנו בחיים נובע מזה שאנחנו לא מוכנות לקבל. שלום לאוסי שהצטרפה אלינו, אנחנו כבר לקראת הסוף, אבל עדיין אני מאמינה שתוכלי לקבל וליהנות. מדהים מה שאמרת, שרונה, עכשיו. זה שאני מוכנה להיות תרומה, אני אקבל את התמורה שלי מהעולם. זה היה יפה. טוב, מי שאיתי בכל הקורסים היותר, את יודעת, של אקסס, זה האלף בית שלנו, ואנחנו מדברים על זה היום, בדיוק דיברנו על זה בקורס היסודות, יום שני של קורס היסודות. אז בואי נמשיך הלאה. נפלי בעיניים, ועכשיו הגיע בדיוק למשפט שמדויק לה. עכשיו אני רוצה שתחשבי על הקורס הזה שוב פעם כעל מתנה, ותחשבי, איזה מתנה היום את כן מוכנה לקבל מעצמך ומאחרים עם הקורס הזה? זה חוזר אליי, הערכה. עכשיו את מוכנה לקבל את הערכה. את מרגישה את ההבדל באנרגיה של עכשיו ולפני שתי דקות? כן.
מעולה. אז עכשיו אנחנו עוברים לשאלה, למילה שאני הכי אוהבת בעולם, ולא האמנתי שאני אוהב אותה הכי בעולם, כי כל חיי האשימו אותי שאני יותר מדי. אז המילה היא יותר. ועכשיו אני רוצה שתעצמי את העיניים, תיכנסי לאנרגיה של הקורס שלך. מה היום את לא מוכנה להיות יותר מאי פעם עם הקורס הזה? מה את לא מוכנה להיות היום יותר מאי פעם עם הקורס הזה? ותמיד, בנות יקרות, מי שכאן מאסטרית ביחד איתי, תמיד להכניס את הבחירה לשאלה. זו לא שאלה שעומדת לבד. זו שאלה ביחס לבחירה של הבן אדם, אוקיי? אז מה היום את לא מוכנה להיות יותר מאי פעם עם הקורס הזה, עידית? מה שעלה לי זה הצלחה פנומנלית. אוקיי, אז כל מה שהגדרת פנומנלי, מה זה פנומנלי בעברית? לא רגיל. לא רגיל זה התנגדות לרגיל. אוקיי? כל מה שהגדרת פנומנלי והצלחה שהוא לא, שלא מאפשר לך לראות את ההצלחה שאת כבר, שאת האמת שלך עד הסוף, אין עניין של להצליח או להיכשל. את תמיד מצליחה. אז את כל המקומות שאת לא מוכנה להיות הצלחה יותר גדולה, האם את מוכנה עכשיו להרוס ביצור מחדש? בהחלט, כן. להראה לך מוגדה בפוקן פוד אולנד שורץ בויז וביון. ועכשיו תחשבי על הקורס הזה, שוב פעם, ותמי השאלה מה היום את כן מוכנה להיות עם הקורס הזה יותר מאי פעם. הכי טובה שבעולם, הכי מוצלחת בעולם, בא לי לעשות ככה כאילו. תעשי ככה. אז עכשיו רק בואי נדבר הכי טובה. מה אם אין טוב ורע? אוקיי. כמו שדיברנו בהתחלה על מדויק ועל נכון לי. זה אותו דבר. כי כשאת רוצה להיות הכי טובה בעולם, את בעצם מתנגדת להכי רעה בעולם. ואז את תמיד בסוף גומרת בתור רעה אל עצמך. אוקיי? אוקיי. אז מה אם תסכימי להיכנס לאנרגיה? כן, רק לאנרגיה של הכי טובה בעולם, להגיד לי, אני מוכנה להיות יותר מאי פעם. יותר ממה שהייתי אי פעם. אוקיי. איך זה מרגיש לך? קליל, טוב, נעים. מעולה. אז אנחנו עוברים לקלף האחרון. והקלף האחרון מדבר על המילה משיכה, שנתתי לך טיפ עליה לפני כמה דקות. המילה תרומה בעצם, שמסתירה בתוכה את המילה תמורה, זאת אומרת שאת מוכנה להיות תרומה, את כבר אוטומטית מושכת אלייך את התמורה. אוקיי? ובקלף הזה, זה יהיה כאילו הפינאלה של להפוך את הבחירה שלך למגנט. במקום שתצטרכי לעבוד בשביל זה, את כבר מוכנה להיות את זה, ואת גם מוכנה להיות הפעולה שתיצור את זה עבורך, אוקיי? אז השאלה היא לעצום את העיניים ותיכנסי לאנרגיה של הקורס. איזה תרומה עם הקורס הזה את לא מוכנה להיות יותר מאי פעם היום? איזה תרומה עם הקורס הזה את לא מוכנה להיות יותר מאי פעם? לא עולה לי. 10 שניות, אם תלחשו פעם, אוקיי? אמת גוף יקר והאהוב שלי, תסתנחרם. איזה תרומה אני לא מוכנה להיות היום יותר מאי פעם עם הקורס הזה? אמת. אוקיי. סופר סטאר, אבל... מה עלה לך? סליחה, איזה אנרגיה עלתה לך? סופר סטאר, אוקיי? זה שוב פעם חוזר לפנומנלי הזה, אוקיי? נכון. אז כל מה שהגדרת סופרסטאר שהוא לא, שלא מאפשר לך להיות כל רגע יותר מקודמו, האם את מוכנה עכשיו להרוס מליצור מחדש? כן. תודה, right wrong, with a bit pocket pod online shorts, boys and beyond. והשאלה האחרונה, תכנסי לאנרגיה של הקורס, ואני רוצה לשאול אותך בצורה מאוד כנה, האם את מוכנה היום להיות תרומה עם הקורס הזה גדולה יותר מאי פעם לעולם כולו? אמת, כן או לא? כן. זהו, זה שלך. וואו. ועכשיו תסתכלי על זה, לעומת שעשית את זה עם עצמך, וכן כלילות, לא כלילות, מה איך את מרגישה עכשיו? כי גם שאלתי אחרת. הרגע שאמרתי, מתנה זה שינה פתאום כל האנרגיה לגמרי, מתנה היא מילה נהדרת, היא כלילה. אבל, ונתת לי עכשיו רעיון נהדר עם המילה ללמד. ללמד, פעם הייתי מורה, אז אני מבינה את מה שאת מתכוונת. אז זה כזה, כזה יותר כבד, זה מורתי. האמת תמיד קלה, תזכרי את זה, עידית, אוקיי? אז אני כן רוצה לשתף אתכם שמבחינתי, כאילו, אני לא רוצה להיות זאת שמנחה את הקורס הזה כל הזמן. אני רוצה שכולכם תעשינה את זה. אני חושבת שאם תשתמשו במפתחות האלה,
בתשע שאלות, בסדר הזה, בלוגיקה, בלהבין מה, כאילו לקלוט איזה עומק. יש כאן את העומק שמחבר גם את הקבלה, גם את המטאפיזיקה הסינית, וגם את access consciousness ביחד, אוקיי? בחלק הקדמי, ואחר כך השאלה. ברגע שתקלטו את העומק של הכלי הזה, ותהיו אחר כך מוכנים לעבוד איתו, אז כנראה עשיתי את שלי. אז לקראת סוף השבוע, אני אתחיל בהשקה של הסדנה שהפכתי אותה לאינטרנטית, שבהתחלה היה לי התנגדות, והשתמשתי בזה, כן? כי הייתה לי התנגדות, איזה יופי, אוסי אומרת שמדהים, לפני 5 דקות הרגשתי כובד על המילה ללמד, והחלטתי למצוא לשם יותר מתאים. מעולה. אז אני שמחה שהייתי תרומה לכם כאן, ואני משתפת אתכם שאני משתמשת בדבר הזה גם כן. אני, שלום לאתי, את הגעת כבר לקראת הסוף, אני מצטערת, עוד מעט אני אעלה את זה ליוטיוב, ואז תוכלו להקשיב לזה מההתחלה. היה כאן סשן מדהים עם עידית על הבחירה שלה, שאתם תוכלו להשתמש בזה גם בעצמכם. אני אאזין בעצמי פעם שנייה, מאוד חשוב. אל תעשי שום דבר יותר חשוב ממה שאת כבר יודעת, בסדר? עכשיו, אני היה לי התנגדות לכל סוגי הקורסים האינטרנטיים, משהו עם הקורונה פתח אותי, התאהבתי בזום, בדרך הזאת, ותוך כדי שהתאהבתי בזום, את אחת הסדנאות שלי פשוט הקלטתי. והייתה כל כך מוצלחת הסדנה הזאת, ובמקום, בפנים אל פנים זה לקח לי 5 שעות. בסדנה הזאת העברתי הכל וזה לקח 3 שעות. ופתאום היא אומרת לי, תגידי לי, למה את לא מוכרת את זה כקורס אינטרנטי? אמרתי, את יודעת מה? אני הולכת לעשות עם עצמי את השאלות האלה. והחלטתי שאני חילקתי את זה ל4 שיעורים ועוד שיעור בונוס של תרגול. הכנתי עכשיו דף נחיתה וכל מה שצריך לעשות בשביל להפוך את זה למשהו שיהיה ויראלי. ואתם הראשונים שתקבלו את זה בקבוצה, וכל אחד אני ממליצה לכם באמת, זה יהיה עדיין במחיר של השקה. אני ממליצה לכם בחום לרכוש את הרעיון הזה ולעבוד איתו ולהשתמש עם זה עם המטופלים שלכם ועם כל בחירה שלכם. אני עובדת עם זה עם הבת שלי הגדולה שמתלבטת מה ללמוד. אני עבדתי עם חברה של הבת 21 שהתלבטה אם לנסוע לחול או ללמוד, והיא קיבלה כל כך בהירות שזה היה ממש ממש יפה לראות את זה. אז אני מקווה שנהנתן היום. החצי שנה שלנו נגמרה. אתם רואות יקרות שלי, אפשר לעשות את זה בחצי שעה בשקט. ואני מודה לכם שאתם מתלהבות מהכלי הזה כמוני, זה מרגש אותי. כשקיבלתי את זה ביוני, אני אמרתי לאלוהים, כאילו, אתה סיריוסלי? אני זו שצריכה להעביר את זה? כאילו, אני? אני? אתה רוצה שאני אעביר את זה לעולם? איך אתה רוצה שאני אעשה את זה בכלל? מצד אחד זה היה לי כנראה, הוא נראה נורא נורא פשוט, כי אני כבר חיה את זה מצד שני, כאילו, איך אני מעבירה את זה? אז תודה לאל שיש לי טרפיקאית מעולה שקולטת אותי, וביחד יצרנו את היצירה הזאת. כמה זה עולה? עוד מעט זה ייחשף. סוף השבוע, עדיין במחירי השקה. אני מאמינה שביום 5 אנחנו נצא עם זה לאור. אז אני מזמינה אתכם מחר לזום נוסף. אני לא זוכרת מי, אני חושבת ששרית פלד, אם אני לא טועה, תנחה אותו. אני גם אהיה נוכחת בקבוצה הזאת, בבקשה תזמינו חברים, תמליצו להם להצטרף אלינו. אני יודעת שהכלי הזה יהיה בסופו של דבר כמו אש בשדה קוצים, זאת אומרת, זה פשוט יעוף, ואתם הראשונים, הראשונות בעצם, שיכולות ליהנות מזה, ולהעביר את זה הלאה. אז תודה רבה, ושיהיה לכם המשך. יש שאלות דרך אגב, כאילו, אתם רוצים לשאול שאלות? לפני שאנחנו מסיימים, ליאה, את רצית משהו על שלך? קיבלת בהירות על השאלה? אני המשכתי פשוט עם השאלות ונעלמתי מדי פעם מהמסך כדי לבדוק את הכן לא שלי. ויש עוד כמה דברים שעלו לי, ופתאום אני אומרת, וואו, אז אני מנקה פשוט את הבולשיט שעלה. יש לך עכשיו יותר בהירות עם הבחירה שהתלבטת לגביה? כרגע יש לי משהו, איזשהו פיזי פה בגוף. אני אראה את זה, מה יהיה שם? סבבה. כל אחד אחרת שעשתה את זה על שאלה שלה, האם קיבלתם בהירות? כן. לשתף? כן, אור? קיבלת יותר בהירות? כן, קיבלתי. מעולה, מעולה. כן, גם אני קיבלתי
נוקו כמה דברים. מעולה שחף. תודה רבה רבה. תודה לך. יהיה לכם המשך ערב נפלא, ומחר ב8 בערב. תודה. יש לנו עוד שלישי, רביעי וחמישי, ואם תהיה הענות, אנחנו נמשיך עם זה, ואם לא, אז לא. אז תודה. אז אני אשמח אם תמליצו ותזמינו חברים שלכם להצטרף אלינו. אז להתראות. תודה. ביי ביי. ביי יוש. ערב טוב.